כן, הפרשה השבוע, פרשת בלק. וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי והגור מואב מפני העם מאוד כי רב הוא. לקט מואב מפני בני ישראל ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ינכחו הקהל את כל סביבותינו, כלכוך השור את ירק השדה, ובלק בן ציפור מלך למואב בעת תאי. כותב הזוהר פרשת בלק קצ"ז עמוד א'. פרשה הזאת היא מיוחדת מיותר, עשיתי עליה הרבה מתוקים בספרים שלי מרכבות ארגמן על התורה, וחידשתי ופלפלתי בה והוספתי עוד הרבה מתוקים וסוכריות, ואני חושב שהפרשה הזאת היא מלאה ביסודות בעבודת השם. אבל סוף סוף הזוהר שם בבלק ופצדיק זין עמוד א', הזוהר כותב שם שיתרו אחר ששמע שהקדוש ברוך הוא האלוהים, וישמע יתרו כהן מדיין חותר משה, מה שמו השמע ובא, שמע שנפתח הים, שמע מלחמת עמלק, זכה יתרו לחזור בתשובה, והגדולה של יתרו שכולם שמעו. מה הוא היחיד ששמע? שמעו עמים ירגזון חיל אחד יושבי פלשת, אז נבלנו אלופי אדום מלא מואב יחזה מורד, נמוגו כל יושבי כנען, טיפול עליהם מעט ופחד, אמן. אז זה כולם שמעו, כולם ידעו שהשם הוא האלוקים. מה זה רק אחד? כולם ידעו, אז למה לא כולם באו להתגייר? הרי זה היה בתקופה שלהם, גם המצרים ראו דם צפרדי הקינים, לא רק עם ישראל. הקדוש ברוך הוא עשה נס, אומר המדרש, כשעושה השם נס, עושה נס בשביל ישראל. אז כשעשה בשבילנו ניסים אותות ומופתים, על הדרך גם ראו את זה המצרים, איך לא באו להתגייר? את המצרים, לא רק המצרים, אלה שהיו בכנען, הגרגשי, הפריזי, החיטי, האמורי, שבעה עמים שהיו כאן בארץ ישראל, כולם שמעו על הניסים. כשנפתח ים סוף, אומר המדרש, נבקעו כל מעיינות תהום רבה, כל הימות שבמדבר, כל המימות שבעולם נפתחו. אדם היה עושה אמבטיה, פתאום המים הלכו לצדדים. היה שותה תה, פתאום המים הולכים לצדדים. כל המימות שבעולם נבקעו, שהיו כולם שואלים, מה קרה פה? ראית מה היה? אז כולם היו אומרים, אלוקי היהודים פתח להם את הים, וכדי לעשות פרסום הניסה, כל העולם הוא פתח את הים. זה לא רק הים סוף נבקע. הגמרא אומרת, מסכת ערכין, דף תתווה, עמוד א', שיטה מקובצת על הדף עוד י' ג', 12 חלקים נפתח ים סוף, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, יוסף ובנימין, כל אחד עבר בשביל שלו. לפי, יש סוברים שלא, באמת נפתח רק לשניים. אז אם תגיד נפתח לשתיים, כל מימות שבעולם נפתחו גם לשתיים. אם תגיד התבקע ל-12 גוזר ים סוף, לגזרים, היה 12 גזרים, כל מימות שבעולם התבקעו לגזרים. כי זה היה מיניאטורי של הנס הגדול שהיה שם. וכשכולם דיברו וראו נס כזה גדול, ואלוה עם כוח אדיר ועצום, שאין כמותו בכל הארץ, איך אומר משה רבנו, קדוש ברוך הוא אומר למשה, לך תגיד לפרעה, למען תדע בעבור זאת תעמדתיך, למען ספר שמי בכל הארץ, אמר לו אותך מסתולל בתוך עמי לבלתי שלחם, אני אראה לך שעוד אתה תבוא ותגיד לנו קומו, צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בניכם, כאשר דיברתם וברכו גם אותי, רש"י כותב, אותי שאני בכור, ועבור זאת עמדתיך, לא הרגתי אותך, כדי שאתה תודה בפה שהשם הוא האלוקים. בהתחלה מה אמר? מי זה השם? אשר אשמע בקולו את השם לא ידעתי את בני ישראל לא אשלח, בסוף אמר מי כמוך באלים השם, מי כמוך נהדר בקודש. ולכן כיוון שהקליפה נשברה, זוהר יתרו, סמך זין, עמוד א', כשפרעו אמר מי כמוך באלים השם, הקליפה נשברה, כשיתרו אמר אתה ידעתי כי בדבר אשר זדו עליהם, הקליפה נשברה. איך אומר שמה הפסוק? יודוך העמים אלוהים, יודוך העמים כולם. אומר הזוהר יתרו סמך זין עמוד א', יודוך העמים אלוהים זה פרעו, שאמר מי זה השם אשר ישמע בקולו? בסוף אמר מי חמוך באלים. יודוך העמים כולם זה יתרו, שבהתחלה היה כומר של עבודה זרה, ולא הניח עבודה זרה שלא עבד אותה. הבעל, השטרות, הקרניים, הפלאפון. כל העבודות זרות שבעולם עבד אותם יתרו, וראה שאין בהם ממש.
עד שראה שהשם הוא האלוהים, עתה ידעתי כי בדבר אשר זדו עליהם. מה הסטטיסטיקה שבקדרה שבשלו בית בשלו? הם אמרו כל הילוד, היהור התשליחו, בסוף השם השליח אותם ביהור, הוא ורחמה וסוס, רמה בים, כולם נכנסו, תברו כמו אבן במים עזים. נו, אז מה? איך יכול להיות? כולם שמעו את זה. כולם ידעו על הניסים. כולם ראו את הימים נבקעים, אפילו היה באינדונזיה. בשנחאי, בסין, אורגוואי, בכל המקומות בעולם, ראו את פקיעת הים, כולם ידעו, יש אלוקים בישראל. למה היה רק אחד שבא התגייר? יתרו. למה הוא היחיד שהתגייר? הוא היחיד שהאמונה שלו הייתה אמיתית. הוא היה אמיתי, חיפש את האמת. כל האחרים, מה נתחיל עכשיו לקבל תרי"ג מצוות? אנוכי, לא, לא, זכור כבד, לא, פה, נשמר, יזהר. עבדה מיכה לא בהפקרותה, העבד נוח לא בהפקרות שלו, כיף לעבד להיות מופקר, מה אני צריך את הכאב ראש הזה? אבל סוף סוף יתרו היה אמיתי, הוא היה בטוח שהשטרות זה אלוהים, הוא היה בטוח שהקרניים זה אלוהים חס ושלום, וכשהוא הבין וירד לו הסימון והתפקח והבין שהשם הוא האלוקים, עזב את הכל ובא וקיבל על עצמו עול מלכות שמיים. אתם חושבים שזה היה לו קל? כותב הזוהר, כולם ביזו אותו, כולם צחקו עליו, נידו אותו. זה הטעם למה היו מצרים לבנות שלו כל הזמן, כי הוא היה כהן מיוחד. לא היה נראה, לא היה אומר, לא היה פוליטיקאי בשביל הקולות של הקלפי, אז אני אגיד או לא אגיד ואיך יגיד. היה אומר מה שבא לו יתרו. ובסוף הקדוש ברוך הוא הגביע אותו, בניו ישבו בלשכת הגזית, וזכה יתרו מה שמשה רבנו לא זכה, פרשה על שמו בתורה. ויש מה יתרו כהן מדיין, זכה. יופי, אחד מהילדים שלו, כך כותב הזוהר בלה קופצת יגזיין עמוד א', כל הילדים של יתרו ראו שאבא שלהם עמד להתגייר, הלך להתגייר, הלכו כולם התגיירו עם אבא שלהם. הילדים הגדולים עם הקטנים, הנשים, הקלות, כל המשפחה התגיירו, חמולה. כולם מדיינים, כולם עכשיו קדושים וטהורים, כולם התגיירו. היה לו יתרו ילד אחד, בעייתי, שתמיד היה בעייתי. תמיד עשה בעיות, גם בעיה. אז הוא אמר לילד, בוא אנחנו מתגיירים, אמר לו לא רוצה. אמר לו למה, בוא אנחנו נתגרר מתחת כנפי השכינה, זה האלוקים האמיתי, הכל שטויות, הכל אבל וריק. אמר לו לא רוצה. הלך הילד הזה ויצא לתרבות רעה, ולילד הזה קראו בלק, בלק בן ציפור, כך כותב הזוהר בלק, דף קופצה דגזיין עמוד א', בלק בן ציפור, ולמה ציפור? זה רמז ליתרו שיצא ממנו ציפורה, תפתחו את הזוהר שם ותראו את המפרשים. בלק היה בן של יתרו, יש מי שאומר בן של בן, יש מי שאומר בן ממש היה. יכול להיות נכד, יכול להיות בן, צאצא, אבל יצא ממנו. וכיוון שראו כל זקני מדיין שבלק לא הלך עם המשפחה שלו, אמרו זה ודאי אדם גדול, הלכו והעמידו עליהם להיות מלך. אדם דכתיב ובלק בן ציפור מלך למואב, בעת ההיא, הוא לא תמיד היה מלך, רק בעת ההיא שהבינו שהוא היחיד שיצא לתרבות רעה מהמשפחה שלו, אמרו יאללה נעמיד אותו שיהיה מלך על ישראל. וזכה בלק שתיקרא פרשה על שמו, מה שלא זכה משה רבנו. ואני הייתי בתימה גדולה, מה זכה בלק לפרשה על שמו? למה בלק זכה לפרשה? אז אמרתי, יש זוהר פרשת נוח סמך ג', זוהר כותב שמה שהקדוש ברוך הוא כשם שהוא רוצה שהצדיקים יזכרו את השם שלהם לעולם, שנאמר זכר צדיק לברכה. תמיד כשאומרים על איזה צדיק אומרים עליו השלום, למה? מברכים אותו, מזכירים איזה שם של צדיק, אומרים הרשש עליו השלום, רבנו הארי עליו השלום, מזכירים את השם שלו ומברכים אותו שיהיה עליו השלום, השכינה שנקראת שלום תהיה חופפת עליו. למה? זכר צדיק, מזכיר את הצדיק לברכה, תברך אותו. אבל שם רשעים מרכב, ימח שמו פרעה, ימח שמו בלק, ימח שמו אובמה. כשאתה אומר שם של רשע, גם תוסיף לו ככה בקשיש, על הדרך תוסיף לו איזה ברכה עסיסית, זה גם כן, זה נקרא שם רשעים מרכב. ולכן, הזוהר כותב פרשת נוח דף סמך ג' שהשם רוצה להזכיר את הרשעים שלא השתכח הרשע שעשו בעולם. ולכן יכול להיות שזה הטעם למה הקדוש ברוך הוא שם פרשה בתורה על שם בלק, כדי להזכיר בעולם כמה רשע היה, כמה שונא ישראל היה. ואז
שאלה יותר גדולה, אז למה לא עשו פרשת בלעם? הזוהר חדש בדף נוח, דף נ"ח עמוד ב', הזוהר כותב שמה, לוקם בישראל כמו שעוד, אבא רבי שמעון, בישראל לא קם, אבל באומות העולם כן קם, ומנו הוא בלעם. ורבנו הרי בעץ חיים שער למד ב' כותב, שאיפה שנשמת משה רבנו עומדת בעליונים, שזה היסוד דדת דאבא, מי שמבין, שמה בצד השני מעשית רעכה עומד בלעם. ובלעם ומשה בדיוק באותה מדרגה. ובזוהר חי לאדמור מקומרנה, הוא כותב יותר מזה. הוא אומר שאם היה זוכה בלעם להתקדש, היה עובר את משה רבנו בקדושה. מרוב שתבינו איזה נשמה גבוהה היה בלעם. אז אם הוא היה נשמה כל כך גבוהה, אז למה באמת אין פרשת בלעם? היה צריך להיות פרשת בלעם. הרי אמרנו שהטעם, הבאנו את הזוהר סמך ג' נוח, שאומר שהשם רוצה שלא ישכחו את הרשעים. אז שעשו פרשת בלעם, לא ישכחו גם את הרשעת בלעם. או פרשת בלעם ובלק. סמת חמד, שבשון ואובב. למה לא לעשות פרשת בלעם ובלק? או בלק ובלעם? למה רק פרשת בלק? מה הוא לקח את כל הספוטלייט? הוא לקח את כל המרכז. אז הרעיון, יש לי כמה תירוצים. תירוץ ראשון, אם היה פרשת משה, היה פרשת בלעם. למה משה ובלעם הם באותה מדרגה? לא יכול להיות לתת מדרגה לקליפה ולא לתת מדרגה לקדושה. ולכן אם היה פרשת בלעם, משה היה פרשת בלעם. כיוון שאין פרשת משה, אין פרשת בלעם גם. תירוץ אחר, במשה רבנו, בלעם הרשע היה כוחות אדירים גלומים בתוכו. הוא יכל להיות יותר ממשה, לפי האדמור מקומרנה בזוהר חי, יכל להיות יותר ממשה רבנו. אז זה האות, כמה כסיר ושוטה וטיפש הוא היה, הביאו לך כזו נשמה גבוהה, הביאו לך כאלה כוחות, ואתה מוציא אותם על כללות, אתה מוציא אותם על שנאה. וזה בדיוק מה שאני אומר בגמרא חגיגה ג', איזה הוא שוטה, זה המאבד כל מה שנותנים לו. הביאו לך נשמה מהעליונים, נתנו לך להיות בדור, שנכון אנחנו כל הזמן בוכים איזה דור, ברבה. מה לא להיות עם הדור הזה? אבל סוף סוף אתה בדור שתורה נמצא בקנן זווית כפשוטו. כל רגע יש דיסקים בשתי שקל, בחמש שקל, דיסקים של 50 שעות תורה, של רבנים שאתה אוהב לשמוע. יש ספרים היום עם ציורים, עם איורים, תחזה. יש היום, בוא לפה למוסייף, מצלמה הזאת עובדת 24 שעות, גם כשאין אף אחד על הכיסא היא עובדת. לא משנה, זה מצלמת הבטחה. של איזה... זה המצלמה החדשה? זה הבטחה וזה המצלמה החדשה, אז רואים בה כמו הבטחה. שריכם, הגיע הזמן כבר, די, כמה אפשר עם השנות המצלמה הזאת, איפה שאני הולך בעולם מדברים עליה. בכל מקרה, השריכם, ישר כוח, תמשיכו להגדיל תורה. אז על כל פנים, מה שיצא מכאן, שסוף סוף יש תורה כאן במוסיוף, יש תורה ביזדים, בבורוחוב, כל מקום, לכו לשושנים לדוד בלילה, בואו לכאן, יש ילדים, תיקחו את הילדים, את הנשים, שיעורים, בלי סוף שיעורים יש. אתה נמצא בדור כל כך קדוש, הדור הזה נכון שיש בו הרבה תומה, ואנחנו בוכים, ואיך הגענו, ואיך התגלגלנו, ואל אליי, אל אליי. אבל סוף סוף יש תורה, מה שלא היה באף דור אחר. באף דור אחר לא היה כמות כזאת של תורה. אני לא מדבר על איכות הרבנים, אבל אני מדבר על כמות התורה שיש. אתה יכול להיות עם עצמך ולהתגדל ולגדול ולצמוח ולהיות עבד השם, מה שלא היית מסוגל לעשות באף דור. אך שרדורה, תפילין של הדור הזה לא היה בדור המדבר. עם בדיקות מחשב, עם חסרות, עם יתרות. היום אנחנו, מי מפה בכלל עושה הגעלת כלים? מי? מסכנים אלה של הגעלת כלים של החמש שקל, מביאים את הגרון הענק הזה, מנפחים אותו עם הברנר שם, אף אחד לא בא אליהם, אולי איזה זקן אחד חטייר בין 200. מי מגיע אליהם? היום כולם קונים כלים חדשים. היום הכל חדש. היום אתה יכול להיעדר במצוות מה שלא היית יכול להיעדר לפני דור ושתי דורות. ויותר מזה, בדור הזה אין נוגס. אף אחד לא אומר שאין כאן גזרת מלכות, מי שילמד תורה, יעמידו אותו על המוקד חס ושלום. כמו שהיה אצל רבי עקיבא, אצל רבי חנינא בן תרדיון, בגמרא במסכת עבודה זרה בדף י' ז' י' ח', היום אתה יכול ללמוד תורה ואין מי אומר לו מה תעשה ומה תפעל. כשאתה נמצא וקיבלת את כל המעלות הגדולות האלה כאן בדור הזה, ואתה לא לומד תורה, יש עליך טרוניה כבדה בשמיים. וזה מה שחזל אומרים, איזה הוא שוטה המאבד כל מה שנותנים לו.
נתנו לך לבוא בדור כזה שיש בו הרבה תורה, נתנו לך נשמה מהעליונים, נתנו לך זכות להשתלם בתורת איך יוצא שמיים בארץ, ואתה מאבד את הזמן בשעי ופעי, מאבד את הזמן בשנאה, בקנאה, בתחרות, ועל זה, כיוון שבלעם היה כזה, ונתנו לו פוטנציאל כל כך גדול להיות כמו משה רבנו ואולי יותר, והוא הלך, הוציא את הזמן שלו על שנאה וכללות ושטויות, לא מגיע לו אפילו שיהיה לו פרשה בתורה. זה הטעם. טעם אחר שאמרתי למה אין פרשת בלעם, וזה הטעם האהוב עליי. בלעם היה נחש גדול מאוד. רבנו הארי, שער הפסוקים ושער מאמרי רשב"י, הוא כותב שלא היה גדול כמו בלעם ובלק. אלה היו קוסמים הכי גדולים בעולם. והיו בקיאים בכל מדרגות הקליפה ובכל עשרת הספירות של הקליפה. שו"ת מרכבות ארגמן, חלק ב', סימן א', אור החיים, כתבתי ביאור מקיף על הפתח אליהו, ושמה ביארתי מה זה ספירות, והזכרתי שכנגד 10 ספירות של הקדושה יש 10 ספירות של הקליפה מהסיטרא אחרא, והם נזכרים בתורה, לא יהיה בך קוסם, מעונן, ידעוני, כל הדברים האלה, כל התיבות האלה, המילים האלה, זה רמז לעשרה, תספרו כמה יש שמה, 10 תיבות, 10 מנס דזעבותה, בסוד 10 בני אמן. ואלה 10 קליפות האלה, הם קליפות קשות, ובלעם ובלק היו בקיאים בכולם. והיו יודעים לחשף, ולהשמיד, ולהרוג, ומה שרוצים היו עושים עם הפה שלהם. אחד היה בקיא בקסמים, זה היה בלק. היה יודע לעשות מה שהוא רוצה עם הידיים שלו. רק היה צריך אוזן של לטאה, עין של ציפור, שן של שואל. היו מביאים לו, היה עושה מה שהוא רוצה. הוא היה כל כך בקיא בחוכמת הידיים, מה שכתוב על העבדים שלו, הוא קסמים בידם. למה קסמים בידם? כי הוא היה יודע לעשות קסמים עם הידיים. אבל הוא היה שורש קין, וכיוון שקין רצח את אח שלו עם הידיים, או עם הלשון, דף למדזיין, מסכת סנדרין שנשך אותו, אז הוא יכל רק עם הידיים. אבל בלעם היה גלגול הרע של אבל, ואבל כשמו כן הוא הבל היוצא מהפה, ולכן הכוח של בלעם היה בפה, הכוח של בלק היה בידיים. ואמר בוא אני ואתה נתחבר, נהרג אותם. ואני אומר, תסתכלו, וכל שנה אני אומר את זה, כי כל שנה זה מפתיע אותי, כשאני עושה 2:1 תרגום על הפרשה הזאת. עוד פה כתוב בפרשה שהוא רשע. תראו לי פסוק אחד בתורה, בפרשה הזאת שכתוב שבלעם היה רשע. אין! כל הפרשה הוא צדיק תמים, כל הפרשה, אם ניתן לי בלק, לא בתוק, כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם אלוקי, הוא אומר לו, מה עשית? תפש, לקוב אמר לקחתיך, ואתה ברך גם ברך? מה אתה מברך אותם? הוא אמר לו, אבל אמרתי לך, כל אשר יאמר אליי השם, אותו אשמור לדבר. כל הפרשה הוא פתאום צדיק. אתה לא מוצא פסוק אחד, רק אחר כך תקראו ברשתין, הוא מגבר שתום העין, רצה לפיל עליהם העין הרע, רצה, מכאן אתה רואה איזה נפש רחבה יש לאותו רשע, רשי כאילו מלכלך עליו, חזר כאילו מלכלכים, הם מגלים את הפרצוף האמיתי שלו, אבל זה בכאילו. למה לא מוצאים בתורה שהוא אמר, אני שונא את עם ישראל? ברק אמר, הוא לא יחם נק כבו, בוא אני ואתה, אתה עם הכוח של הפה שלך, אני עם הכוח של הידיים שלי, משמידים אותם. ומה לברק מובן בפרשה שהוא שונא שלנו, אבל בלעם לא ניכר בפרשה, הוא נראה צדיק אורגנל. אז למה באמת אנחנו לא מוצאים, למה באמת אנחנו לא מוצאים שבלעם עשה איזה משהו רע, איזה דיבור רע, למה? אפילו הוא מקלל, אפילו הוא מקלל. הגמרא אומרת, הוא רצה לקלל, אבל בפועל לא יצא כלום. מסכת סנהדרין, הגמרא אומרת שם, אם אתה רוצה לדעת מה הוא רצה לקלל אותנו, קח את כל הברכות, תהפוך אותם לקללות, זה מה שהוא קלל. לא שהשם הכניס לו ברכות בפה, לא. השכינה שנקראת לחל בלק וכה תדבר, לא אתה תדבר, אלא כה תדבר, השכינה שנקראת כה היא תדבר, היא עמדה לו בפה והייתה כמו פילטר, הוא הוציא כללות והשכינה ניפחה לו את הכל לברכות. מי נמצא שבירך אותנו? הוא בעצמו. זה לא שהקדוש ברוך הוא אמר, טוב בוא נראה מה אני מברך אותם, יאללה, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, כנחלים נטיו כגנות עלי נהר, כארזים עלי מים, זל מים מדיו, וכו' וכו'. לא, הוא הרשע כילול, והשם שם לו את השכינה בפה, היא עשתה פילטר והפכה את זה לברכות. אז אם אתה רוצה לדעת את כל הברכות שהוא רצה, כל הכללות שרצה לקלל אותנו, זה הברכות רק להפך. אז למה באמת אנחנו לא מוצאים שהוא היה ככה, שהוא רשע בפרשה? סוף סוף היה צבוע. ומי שצבוע
יותר גרוע מאשר הרשע. פרעה היה רשע, אבל פרעה בסוף חזר בתשובה. פרעה אמר מי זה השם, איך דיברנו? בסוף אמר מי כמוך, חזר בתשובה. מי שהוא רשע 100%, יש סיכוי שהוא יחזור בתשובה. למה? רשע הוא התהפך להיות צדיק. הנה פרעה חזר בתשובה, הלך ומלך על ננווה העיר הגדולה. אחר כך כשעונה בא ואומר עוד 40 יום וננווה נהפכת, אז מיד ויקום מלך נלווה ויקום מעל כיסאו ויגז את מעילו ויקרא את מעילו ויגז את ראשו. כתוב שמה שהוא חזר בתשובה גדולה. למה הוא חוזר? כי הוא פרעה מגלגול, אותו גלגול. אחרי שהוא הפסיד את מצרים הוא הלך ללמוך על נלווה. אז ממה הוא זכה? היה רשע בסוף חזר בתשובה. אבל בלעם היה רשע והיה מראה עצמו צדיק. היה לו שטריימל, היה לו שטריימל ופעות ארוכות בקבוקים. היה לו גלגל בשבת וקפלן מרחוני היה לו לבלעם. כל אשר אומר השם אותו ישמור לדבר. אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם אלוקיי. איזה חסידה קדישה ופרישה. יו, איזה צדיק יסוד עולם. תראו, בוא היה לו חסידות. חסידות בלעם. היו הולכים אצלו, היה נותן ברכות, בבא, היה מראה עצמו צדיק והיה רשע. אחד שהוא עד כדי כך רשע, קדוש ברוך הוא בעצמו לא יכול לסבול אותו. אני תמיד מביא את הגמרא בברכות כ"ח, וזה כל כך צורם לי, אבל זה פירוש כל כך יפה. כ"ח עמוד ב' מסכת ברכות, הגמרא אומרת על רבן יוחנן בן זכאי לפני שנפטר. נכנסו אצלו התלמידים שלו, אמרו לו, נר ישראל עמוד הימני פטיש החזק, מפני מה אתה בוכה? אמר להם, אילו לפני מלך בשר ודם היו לוקחים אותי, שאם ממית אותי אין מיתתו מיתת עולם, ואם אוסר אותי אין איסורו איסור עולם, ואם כועס עליהם כעס או כעס עולם, אף על פי כן הייתי בוכה. ועכשיו שלוקחים אותי לפני מלך מלכי המלכים, שאם כועס עליהם כעס או כעס עולם, ואם ממית אותי מיתתו מיתת עולם, ואם אוסר אותי איסורו איסור עולם, לא בוא שתזכה. אמר לו, רבינו ברכינו. אמר לו, אני רצון שיהיה ברשם לפטירתו, אומרת שם הגמרא ברכות כ"ח עמוד ב' לפני המשנה, לפני פטירתו ראו אותו מתברט. וואו, כן הוא רואה משהו. אמרו לו, רבנו, מה אתה רואה? אמר להם, שתרחים לפניי ואני יודע באיזה דרך מוליכים אותי. אז הוא כותב שלפני שבן אדם נפטר פותחים לו את גלי אדם בצד אחד, פותחים לו את גיהנם בצד שני. אם הוא הולך לגני אדם שיראה את גיהנם, מזל היית בסדר, היית יכול ללכת לאש, אש תופתה, אש שלהבת יוקדת, אש ששולטת בנשמה, אש שקשם מהאש של העולם הזה פי 60. ואם הוא הולך לגיהנם, שיסתכל איפה הוא יכל להיות במשכנות שעננים עם הצדיקים, נהנים מזיו השכינה ועטרותיהם בראשיהם. לכן פותחים לו גם את גני אדם גם את גיהנם. רבן יוחנן בן זכאי אמר, שתי דרכים לפניי ואיני יודע באיזה מוליכים אותי. ואני אומר, קאמן, מה זה אתה לא יודע באיזה דרך מוליכים אותך? אתה קטן תלמידיו של הלל הבבלי. כ"ח עמוד א' מסכת סוכה, תנו רבנן, 80 תלמידים היו לו להלל הבבלי, גדול שבכולם יונתן בן עוזיאל, שכל עוף שהיה פורח מעל הראש שלו היה נשרף, קטן שבכולם רבן יוחנן בן זכאי. שלא הניח משלים, שואלים, שיחת שלבת, שיחת קלים, שיחת שדים, היה יודע את הכל. והוא אומר על עצמו, אני לא יודע באיזה דרך מוליכים אותי. מה, אדם לא מכיר את המדרגה שלו שהוא גדול עולם? תפתחו את ההקדמה של הרמב״ם על היד החזקה, הוא כותב, רבן יוחנן בן זכאי, הוא שהקים את התורה ביבנה אחרי החורבן. הוא לא הכיר את עצמו? ודאי הכיר את עצמו, ודאי ידע שהוא הולך לגן עדן. אז מה זאת אומרת הוא אומר שתי דרכים ואני לא יודע באיזה דרך מוליכים אותי? הוא לא יודע איפה זה גן עדן, כאן או כאן. כי בשתי המקומות הוא ראה אנשים עם זקנים וכיפות ופאות ושטרי מלאך, שתי אנשים, גן עדן מלא חרדים וגיהנם מלא חרדים, מלא מלא מפוצץ דתיים גם בגיהנם. הגמרא אומרת בדף י' מסכת תענית, העולם הזה כיסוי קדרה לגיהנם. שתבינו כאילו איזה ענק גיהנם, גיהנם ההבהב, זה גיהנם, אומר תנו לי עוד, שעוד ועוד צריכם, הארץ לסבעה מים, מסכת ברכות דף תת, וב, שלושה אינם סבועים לעולם, השאול ממתים, הרחם מהעניינים של הרחם, והארץ ממים, ארץ אף פעם לא סבעה ממים, השאול אף פעם לא סבע, כמה שמביאים לו מתים, יש עוד מקום לכולם.
כולם. רבן יוחנן בן זכאי לא היה יודע איפה זה גן עדן, הוא רוצה ללכת לגן עדן, אבל איפה? מלא דתיים גם פה גם פה. אז אדם שלא יעבוד על עצמו שהוא דתי, אה? בלעם היה עבוד על עצמו ועל אחרים. ייתן לי בלק מוק, ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם אלוקי. איזה צדיק! והיה נחש, מראה עצמו צדיק. ולכן אתם תראו שאלה ידועה מאוד, איך יכול להיות מציאות כזאת שכתוב שמה שמן הבהמה התאורה ומן הבהמה אשר איננה תאורה. איזה פרשה? נח. ומה אומרת הגמרא בפסחים דף ג', למה לא אמר התמאה? היא כמה כתוב שמונה אותיות ולא רצה להגיד התמאה כדי לא להוציא דבר מגונה מפיו. רגע, רגע, אבל בפרשת שמיני אתה רואה, ואת החזיר כי תמאו לכם, ואת הארנבת ואת הגמל ואת השפן תמאו לכם. אמר תמא, לא סיבר שמונה אותיות ולא כלום. אז למה בפרשת נוח אשר איננה תאורה לא רצה להגיד תמא? מה לא רצה? אבל אמר בפרשת שמיני ארבע פעמים, תמא תמאה תמא תמאים לכם. אז מה? בפרשת נוח מדובר שמה על בעל חי תמל לגמרי, גם לא מעלה גירה, גם לא מפריס פרסה, אריה, שואל, נחש, אלה תמאים, אלה אשר אינם תאורים, עליהם אפשר להגיד אינם לא תאור. אבל מי שיש לו סימן תארה אחת, מעלה גירה או מפריס פרסה, מראה עצמו צדיק, יש לו איזה סימן תארה אחת, זה תמל. משהו לגמרי בקליפה, כמו פרעו, אשר איננו טהור. יבוא יום, יכול להיות יחזור בתשובה. עובדה, פרעו חזר בתשובה. אבל מישהו, כמו בלעם, מראה עצמו צדיק. אבל בפנים נפש של שועל ובחוץ מראה עצמו כבש, זה תמאו לכם. אל תתקרבו לאחד כזה. ולכן זה הטעם למה לא זכה בלעם, שיקרא פרשה על שמו. כל כך תמה היה יותר מבלק, בלק שנה אותנו שנה, אבל בלעם הראה עצמו צדיק, לא יזכה אפילו לזכות הזאת שיהיה פרשה בתורה על שמו. אחר כך כתוב וישלח מלאכים אל בלעם, כמו אומר הזוהר, ואזינו רש צדיק תת עמוד ב', זה הדרה זאתה, כותב הזוהר שמה, כמו שיעקב אבינו וישלח מלאכים אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום, מה רש"י פירש מלאכים? ממש ראשי תיבות מלאכים ממצוות שעושים. גם בלעם ידע את הטריק הזה לשלוח מלאכים, ושלח בלק ידע לשלוח מלאכים ממש, הוא לא שלח בני אדם. מה שכתוב אחר כך, וישלח מלאכים אל בלעם בן באור פטורה אשר על ארץ בני עמו, ואחר כך עוד פעם שלח מלאכים גדולים ונשגבים אלה, מלאכים ממש מהקליפה. והזוהר שם כותב שרבי אליעזר ראה ספר עתיק יומין בטבריה, ומצא שבספר הזה כתוב את כל השמות מלאכים ששלח בלק לבלעם. מלאכים מהקליפה, מהסטרא אחרא, כמו שיש בקדושה, גם יש בה סטרא אחרא. אחר כך אמר, הנה עם יצא ממצרים, כותב רש"י, רשע, עם לבד יצא ממצרים, עבד לא ברח ממצרים, שפחה לא הייתה יכולה להוציא ראש מהגדר במצרים, הייתה מצרים מלאה כשפים. אומר רבנו יוסף חיים, איך כותבים מצרים? בהתחלה מם פתוחה, ואחר כך בסופה מם סגורה. לומר לך, מי שנכנס לא יוצא, אי אפשר לצאת ממצרים. אתה אומר העם יצא ממצרים? אחר כך בלעם בברכות שיצאו לו הוא אומר, אל מוציאם ממצרים כתועפות ראם לו, אל מוציאם ממצרים. אתה אומר, הנה הם יצא ממצרים, כאילו הם יצאו לבד. אף אחד לא יכול לצאת לבד ממצרים. ולמה הוא מזכיר לו את מצרים? מצרים מקום של כשפים. גמרא במסכת קידושין דף ממתת, הגמרא אומרת, עשרה כשפים ירדו לעולם קבים כישוף, תשעה נטלה מצרים, אחד כל העולם כולו, מקום של כישופים. הם היו בקיעים בכישוף, בגלל זה הם יצאו. לא אלוקים הוציא אותם חס ושלום, ככה הוא רוצה להגיד לו. אז אני הכי טוב בקסמים, אתה הכי טוב בכישופים, כישוף זה עם הפה, קסמים זה עם היד. הוא היה אומר אבא קדברה, אוקוס פוקוס, והשני היה מוציא יונה מהכובע, או אני יודע מה, כדור אדום מהכיס של אחד מהמשתתפים בקהל. זה מה שהיה יודע לעשות, הוא היה קוסם והוא היה מחשף. אבא קדברה ואוקוס פוקוס, אנחנו יותר חזקים מהם, אתה בכוח של הכישוף, אני בכוח של הכסף, נצליח לכבוש את העם הזה שיצא ממצרים. מה שהוא מנסה להגיד לו, איך הם יצאו ממצרים? איך הם יצאו? בטח הם יצאו מהכישופים, הם היו כל כך הרבה שנים במצרים.
מצרים, למדו את כל הכישופים, הרי תשעה נטלה מצרים, למדו את כל הכישופים ויצאו. אנחנו יותר חזקים מהם, אתה עם הכישוף, אני עם הקסמים, אולי נוכל נקה בו. מה זה אולי נוכל נקה בו? מה זה הלשון הזאת? אולי אוכל נקה בו. מה לא בסדר תחבירית פה? אולי אוכל זה לשון יחיד, נקה בו זה לשון רבים. היה צריך להגיד אולי נוכל נקה בו, או אולי אוכל עקה בו. הכל בלשון יחיד, הוא הכל בלשון רבים. הוא אמר אולי אוכל נקה בו. למה אתה יש לך פיצול אישיות? מה זה אולי אוכל נקה בו? אלא הוא אמר ככה בלק, אם נצליח, אז אני אומר אוכל, אני עשיתי את זה לבד. אם לא נצליח, נקה בו, הכישלון של שתינו. ניצחון אין לו הרבה קניינים לכישלון, אבל הניצחון הוא כולם רוצים בערבות הטובה רבו אוכליה. ועל זה אמר העם יצא ממצרים, כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואת אשר תאור יואר. רצה לומר לו תדע, וזה באמת שאלה שאני שאלתי הרבה פעמים, אם באמת בלעם, כל מה שמוצאים מהפה שלו אמת, אחור לא ישוב ריקם, משהו יכול לברך מברך ומשהו מקלל מקלל, למה הוא ביקש בלק, זה עם ישראל, תשמיד אותם, תוריד אותם, בשביל מה? תבקש מבלעם ברכה מהבבא בלעם שייתן לכם כוח יותר מעם ישראל ותכבשו אותו. הרי את אשר תברך מבורך, תברך אותנו בלעם שנהיה יותר חזקים מעם ישראל, נביס אותם ונעיף אותם מפה. מה, למה הוא ביקש ממנו? לא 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 לא, אני לא רוצה שתברך כאן, אני רוצה שתקלל, אל תברך אותי אבל תקלל אותם. למה שיקלל אותם? אלא מכאן הראיה הניצחת שהוא שונא ישראל היה בלק. הרי יכולת לבקש שיברך אותך ותהיה יותר גדול ממנו, ואתה במקום זה מבקש שהוא יקרל אותם? מכאן מכאן שלא פחד כל כך מעם ישראל, כל מה שהוא רצה זה להשמיד את ישראל חס ושלום. אחר כך מה אמר? בלק התחיל ללכת איתו, יאללה בוא נתחיל בפרשה. ויבוא אלוהים אל בלעם ואומר מי האנשים האלה עמך? ויאמר בלעם אל האלוהים. אז קודם כל הזוהר כותב חס ושלום שאלוהים נגלה לתמה הזה, אלא זה היה המלאך שלו שממונה עליו שנקרא אלוהים. ויקום מוסרי בלק וכו', אם לכל לך האנשים באו תלך איתם, הולך איתם בדרך ויאללה מתחילה אתון לפתוח את הפה שלה. ויקום בלעם ויחבוש את חמורו ויחבוש את אתונו וילך עם שרי מואב ויחל אף אלוהים כי הולך הוא. שאלה, אבל הוא אמר לו ללכת, אז אלוהים הראשון שאמר לו ללכת זה השר שלו, אלוהים שמתעצבן פה זה הקדוש ברוך הוא, הוא מתעצבן. ותראה אתון כי את מלאך אדוני ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו, זה חרבו של בלעם שנפלה לו בדרך. אחר כך הוא אומר לו יש חרב בידי כי אתה הרגתיך, איפה החרב שלך? נפלה בדרך. ותת האתון מן הדרך ותלך בשדה ויח בלעם את האתון לעתותה הדרך. מיד השם פותח את פי האתון. רבותיי, יש עוד פעם אחת בתורה שאנחנו מוצאים דו שיח בין בן אדם לבעלי חיים, מי זוכר? איפה עוד אנחנו מוצאים בתורה שיש דו שיח בין בן אדם לבעל חי? אצל הנחש. הנחש אישיאני, אומרת חווה. מה הנחש היה שם? התחיל לדבר איתה. כי יודע שהם אלוקים כי תאכלו מהעץ הזה, כי תהיו פיקחים כמו אלוקים. מיד ותר האישה כי טוב את העץ, כי נחמד הוא להשכיל, ותיקח מפריו וכו'. למה לא כתוב שם ויפתח השם את פי הנחש? זו שאלה שעלתה לי היום, אחר כך ראיתי אותה ברמב"ן. אז אני חושב שתי תירוצים. תירוץ הראשון, למה לא כתוב יפתח השם את פי הנחש? כי אדם וחווה לפני החטא היה להם מדרגה שהיו מבינים את השפה של כל בעלי החיים. זה כמו שלמה המלך שהיה מבין את שפת החיות וידבר על החיות וידבר, היה מדבר עם שפת החיות. לא שהחיות היו מדברות עברית, אלא שלמה היה מדבר תוכים, היה מדבר כלבית עם הכלבים, חתולית עם החתולים, היה מדבר עם כל בעלי החיים בשפה של הבעלי חיים, הוא היה מבין אותם. אז אדם וחווה קודם החטא היו מבינים כמו שלמה המלך, הוא לא היה גרוע מהם, הוא לא היה יותר טוב מהם. אז אדם וחווה היו מבינים נחשית, אז דיברו עם הנחש. אבל אצל בלעם האתון לא דיברה עברית, אלא בדיוק הפוך. אצל בלעם לא דיבר אתונית עם האתון, אלא האתון דיברה עברית, וכאן היה צריך פתיחת פה. הבנתם את ההבדל? עוד פעם, אצל בעלי החיים של
יומי המלך, אדם וחווה קודם החטא, היו מדברים את השפה של בעלי החיים. אז ממה הבעל חי הנחש המשיך לדבר נחשית, לא שהוא דיבר איתם עברית. אבל אחר כך כאן אצל בלעם, זה היה פעם אחת ויחידה בהיסטוריה שבהמה מדברת, חוץ מאובמה. אבל פעם אחת יחידה שבהמה מדברת. ולכן, כיוון שבהמה מדברת, אנחנו רואים פה שפתח לתפה. דבר אחר זה כמו שרציתם לתרץ, שהנחש קודם החטא, הוא היה יודע לדבר, היה יודע ללכת, היה לו את כל הכוחות כולם, ואז ממילא זה הטעם, למה לא כתוב, ויפתח השם את פי האתון. עכשיו סיפור, איפה משה? אין פה משה, אם הוא היה פה היה מבקש סיפור מזמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. היה סיפור מעשה ברב אחד שהיה מלמד את קהל שומעי לקחו דרך אשר ילכו והמעשה אשר יעשון. מלמד אותם הלכה. למה צריך ללמד גם הלכות? אי אפשר כל הזמן ללמד רק פרשיות שבוע, כל הזמן ללמד רק סיפורים, אגדות, בסוף יישאר עם הארץ. לא, עם הארץ חסיד. אם אתה רואה עם הארץ עושה מעשה של חסידות, תדע לו שזה לא בא ממנו. כנראה איזה רב החמיר עליו את ההלכה, ואז הוא עשה את החסידות כמו הרב שהחמיר עליו. כמו שאומרת הגמרא במסכת חולין דף תתוו, כי מורי להו רב לתלמידיו מורי כרבי יהודה, וכדרש בפרקה דרש כרבי מאיר משום עמי הארץ. אם ההלכה אומרת שצריך להביא 5 קילו, כשאתה מדבר בקהל, אף פעם אל תגיד להם 5 קילו. תגיד להם 8 קילו, הם כבר לבד יורידו ל5. אם אתה תגיד תביאו 5, יביאו ל2. כי מורי להו רב לתלמידיו, כשהוא מורה לתלמידים, לתלמידי החכמים, מורי להו כרבי יהודה, כמו ההלכה, 5. אבל כדריש בפירקה, כשהיה דורש לעם, לעמך ישראל, בפירקה, דריש כרבי מאיר משום עמי הארץ. היה מחמיר עליהם, היה מביא להם יותר, כי היה יודע שבלאו הכי הם יורידו קצת. אז היה איזה רב אחד דורש להם תורה, מלמד אותם הלכות. פתאום הרב אמר איזה הלכה. היה איזה אחד מהתלמידים שלו שמה, אומר הרב, אבל איך זה יכול להיות? אמר לו, מה איך? אבל אני הבנתי שאתה מקל בזה. אמר לו, אני מתי מקל בזה? שמע ישראל לא תהיה כזאת, בדאורייתא אני מקל? מעולם לא הייתי מקל בהלכה הזאת. אמר לו, אבל אני שאלתי את השמש שלך, יש לך גבאי שמש, שאלתי אותו שבוע שעברת ההלכה, והוא אמר לי, אפשר להקל. הרב ראה את השמש שלו ככה, היה לרב מקל, ככה מקל היה זקן, לקח את המקל, טרח, טחו על רשו, נתן לו איזה אחד. אמר לו הרב, אבל כתוב, לא תקר איך, אמר כתוב גם, ויחת האתון במקל. במי שמקל? מה אתה מקל? זה דברי תעשו. לכן זה ויחת האתון במקל. אחר כך מה כתוב שם? אני הסתפקתי, איזה שפה דיבר בלק? בלק ובלעם, היו מדברים עברית? לא. איזה שפה היו מדברים? טורקית, מאיפה הבאתם את זה טורקית? בלקנית. אה? בלקנית? בוכרית? לא יודע, איזה צפה הם דיברו? פרסית, ארמית? מאיפה אתה מביא רוסית? ככה כתוב בקוראן? לא, מאיפה הם באים? איזה שפה הם דיברו? מילא לבן, איזה שפה לבן דיבר עם יעקב? כל השיחה בין לבן ויעקב לא ראה את פניו כתמול שלשום, עבדך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה, באיזה שפה הם דיברו? חייב להגיד ששם זה היה ארמית, הרי לאדיה הוא קורא לו לגר סעדותה, אז הוא מדבר בשפה שלו. אז כנראה שהתורה מתרגמת את כל השפה שמדבר הדו שיח והדיאלוג ביניהם. איזה שפה דיברה בתיה בת פרעה? מצרית, ערבית. אז מה היא אומרת? קרא שמו משה כי מן המים משיתיו. אני יודעת עברית. אה? שאלה, הרב בן ישחי אומר, היא הייתה מדברת ערבית, ערבייה הייתה, אחר כך באה להתגייר דף י' ג' מסכת מגילה, ירדה לרחוץ מגילולי בית אביה, אבל היא הייתה מדברת ערבית, אז מה פתאום אמרה משה קריאתיו, קריא מן המים משיתיו, משה זה למשות משהו מן המים, משה מה היא יודעת עברית, אז אמרתי, יכול להיות שהיא באה להתגייר, אז לימדו אותה כמה מילים באולפן. אמרו לה, זה משה, תגידי, משה. פעם אני הייתי בארצות הברית, נתתי דרשה. אז מישהו אחרי השיחה בא אליי, אומר לי, הרב, אשריך, אך איזה שיחה, נהננו, אשריך. אז היה שם איזה אמריקאי אחד, אז הוא לא ידע מה זה אשריך, אז שאלו אותי, הרב, איך אומרים אשריך באנגלית? אמרתי, אשריך? אשריך. מאיפה אני יודע איך אומר אשריך? Good for you, אני יודע, אשריך. בכל מקרה, זה השאלה.
אז סוף סוף, איזה שפה ידע בתיה בת פרעו? ערבית! אז המניץ' חי אומר, משה מה במצרית העתיקה זה מים, שלא במצרית העתיקה זה משיכה. אז כשהיא אמרה משה כי מן המים משיתיו, היא דיברה בערבית. התכוונה בערבית, משיכה בערבית, זה משה. זה הבן איש חי הגאון, זה ככה הוא מבין מצרית עתיקה, אין לי מושג. אבל ככה הוא אומר, איזה פרעו, איזה שפה דיבר עם משה רבנו? עברית. מוכח מהגמרא במסכת סוטה שדף למדבב שפרעו לא ידע עברית. בא את לו יוסף הצדיק, אמר לו, עם כל הסיפור שם, כולכם מכירים, שאמר לו, ישבע לי בשבועתך וכו', השתקן בכל מה שהגמרא אומרת שם. דיבר איתו ספרדית, כמו סטס, פרעו, ז'ו ביין, טו לא ביין, כמו סטי אונטלה, דאונון בסי, לצטי. היה מדבר איתו ערבי, ספרדית, אחר כך, היה מדבר איתו ערבית, אלה סיידתי, אלה שקשוקה, אלה סיידתי, אלה איק. חלק אחר מדבר איתו צרפתית, כמו סבא, סבא ביין, בונג'ור, בגט, היה מדבר איתו צרפתית, אחר כך היה מדבר איתו כל השפות כולם, אנגלית, how you doing, sir, I'm good, fine, thank you, what's up, what's up. נו, אחר כך היה מדבר איתו עברית, ככה יוסף, כתוב בגמרא שיוסף דיבר איתו עברית, פרעו, מה שלומך? מה שלומך? אומר לו, מה? מייקה אמרת? אומר לו, מה שלומך? גובה מטר. איך הולך? מייקה אמרת? לא ידע עברית. אז ברור שפרעו לא דיבר עברית, אז איזה שפה משה ופרעו דיברו ביניהם? אולי דיברו ערבית, אולי דיברו מצרית, אולי ארמית, אין לי מושג, לא יודע. אז כאן בפרשה שלנו שבלק ובלעם מדברים, במה? באיזה שפה הם מדברים? שאלה מה השפה שלהם הייתה? לא יודע, אבל צריך לומר שהברכות, הוא בא להגיד את הברכות, את הכללות בעברית, כי בעברית יש כוח לכללות לתפוץ, והברכות התפרשו בעברית. זאת אומרת, בלעם ובלק היו מחשפים, היו יודעים עברית, אין ספק. הם לא היו כמו פרעו, שהוא בקליפה לגמרי. נכון שהם היו רשעים גדולים, אבל גודל רשעותם כך גודל חוכמתם. הם ידעו עברית, חייב לומר שידעו עברית. ביניהם כנראה שדיברו, אני לא יודע, תרשית, פרסית, לא יודע מה היו מדברים, ערבית, לא יודע. אבל כשבלעם בא לקלל, ודאי שהוא בא לקלל בעברית, והתהפכו לו כל הברכות לעברית. כי אי אפשר להגיד, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, שאת זה הוא אמר בערבית, והתורה רק תרשה לנו את זה שמדובר כאן בעברית. הרי בצירופים של האותיות בעברית יש סודות גדולים, ולכן חייב להגיד שאת כל הברכות האלה שיש לנו במהלך כל הפרשה, זה הברכות האלה נאמרו דווקא בעברית ולא בשפה אחרת. אחר כך מה כתוב שם? תומר אתון אל בלעם אלא נוכי אתונך אשר רחבת עליי מעודיך. למה הוא לא רחב על סוס? אז אתון רצה לעשות איתה מעשה סדום. כולם יודעים, גמרא אומרת את זה, אתונך שרחבת עליי, אז כן הסכמתי כמו סוכנת, ותהי לו לסוכנת אצל אבישג ודוד. אז סוף סוף עשה איתה מעשה סדום. אני היה לי חבר בצבא, אמר לי, הוא היה תצפיתן, היה אומר לי, אתה לא יודע מה הולך עם הערבים והבהמות שלהם. אתה לא יודע מה הולך, על היסטר, נהלה גם כן, לא הלך עורב אצל זרזיר. למה הוא לא רחב על סוסה? אז מה לא לעשות מעשה סדום? עם סוסה, למה לא עם, למה עם אתון? שאלה באמת, למה לקח דווקא אתון? אז האתון היה בה איזה עניין שהאתון זה רמז ללמד יוד למד יוד תף, שזאת היא הסיטרה דקליפה, סטן נקבה, שהיא זאת היא נקראת אתון, היא לא נקראת סוסה, היא נקראת אתון. ולכן כשהוא היה בעל האתון שלו, הוא היה נעשה בעל של למד יוד למד יוד תף. משה בעל של השכינה, בלעם בעל של הנוקבה דקליפה, ולכן היה חייב לו לבוא בדווקא על אתון. כמו איזה מישהו שאל אותי, למה לא לקח מכונית? ואתה לא איזה מכונית רוצה, היה איזה פעם איזה סיפור שהיה, בטח היום הוא היה רוכב על מכונית. יש איזה מכונית נקראת ניסן ג'וק. שמעתם על המכונית הזאת ניסן ג'וק? מה זה ניסן ג'וק? שם, איפה הוא? איפה מוכרים? גם לך יש איזה ניסן ג'וק אחת, לא? קלנועית, ניסן ג'וק. ואז אחד בא לאבא שלו, אמר לו, אבא, עברתי טסט ראשון. אמר לו, יופי, תהיה בריא. אמר לו, תקנה לי ניסן ג'וק. אמר לו, מה? אמר לו, תקנה לי ניסן ג'וק. אמר לו, בן שלי, חיים שלי, אתה יודע, אין לנו כסף. נקנה לך ג'וק, תקרא לו ניסן. זה הכי שאפשר. טוב, לא יודע על מה הוא היה רוכב היום. אחר כך כתוב, עד היום הזה, הסכנתי לעשות לך כה, והיום אומר לו, דבש לפי, הגאון חידה עליו השלום. הוא היה גאון גדול,
והוא יש לו ספר מקסים נקרא דבש לפי. זה ההמשך של מדבר קדמות. היה לו שתי ספרים. הרב חידה היה תייר גדול. יש לי בבית ספר שנקרא מעגל טוב. 168 מדינות שהוא ביקר בהם הרב חידה. והיה שדר שלוחה דרחמנה או שלוחה דרבנן. והיה אוסף כסף מכל מדינות העולם כדי להביא לעניי ארץ ישראל. וקי מלן בלחוץ צדקה, עניי ארץ ישראל קודמים לעניי עיר אחרת. כיוון שהם סוף סוף מחזיקים את ציון, כיוון שסוף סוף כאן בארץ ישראל הפרנסה קשה, ארץ ישראל מקנית בייסורים, ברכות דפי עמוד א' למטה, ולכן צריך להחזיק את עניי ארץ ישראל, יש עניין להחזיק דווקא אותם. אז היו שולחים פעם שליחים גבירים, הרב חידה בעצמו הים אוסף צדקה, לא היו שולחים כל מיני צ'ינים מילי, שבדרך הוא מוריד מהכספים, הוא מוריד את הנסיעות שלו, את הכרטיס טיסה, מוריד את המסעדות שביקר בהם, מוריד את ה... את ה... את ה... לא, איזה סיגריות, רק ג'ונטים. מוריד את ה... את המכונית והנהג, רבותיי, זה אתם אולי לא יודעים, אני בארצות הברית הרבה שנים. הנהג לוקח חצי. יש נהגים, הוא בא אליך, אתה בא, אתה מקבל טלפון של נהג במיימי. עכשיו ככה זה עובד, שתדעו, הנה בוא עכשיו רסמי, אני אומר לכם איך זה עובד. אתה מקבל טלפון של נהג, הלו כן, באתי לאסוף, איזה ישיבה? ישיבת הברזלים, תהיה בריא. יש לי עכשיו, הנהג הזה מכיר את כל הכתובות של כל הבתי כנסת, של כל הבתי מדרש, של כל הישיבות, של כל הכוללים, של כל הגבירים העשירים במיימי. הוא בא אמר לך, אני, אתה יושב באוטו, אני מוריד אותך בכולם, כמו רכבת. יש תחנה ראשונה, תחנה שנייה, ארלוזרוב, תחנה שלישית. אני יודע מה, תחנה רביעית, מוריד אותך בכולם, כל הכסף שאתה עושה, פלגה עליי, פלגה עלייך. עכשיו ככה זה, עושה בעבודה, אחרי זה, חצי ממה שנשאר לו, יש כאלה רחמנים לוקחים רק שליש, לשליש ולרביע, כן שמענו, לוקחים רק שליש, אבל יש כאלה נהגים, אומר לך, אתה רוצה? אני רוצה חצי מכל התרומה. חצי הוא לוקח לעצמו הנהג, טוב, נשאר חצי. החצי הזה, מי שילם בדיוק על הכרטיס? אז נכון, הוא נסע במחלוקת אקדומיק, מה שנקרא בעברית אקונומיקה. נסע במחלקה של האקונומיק, בהנחה שלא נסע פרסט קלאס, בהנחה. אבל נסע באקונומיק. מי ישלם על הכרטיס טיסה הזה לארצות הברית? ואין מפה למיימי. יש מפה לניו יורק, מניו יורק למיימי. או מפה לאירופה, מאירופה למיימי. מי שילם על שתי הכרטיסי טיסה, בקנפורד, הלוך חזור? מורידים את זה מהחצי שנשאר. יופי. מי ישלם עכשיו על הבית מלון, בית הערכה, בית תמחוי, שהוא נמצא שמה? תוריד את זה מה שנשאר. אחר כך יש הלכה שאומרת אספת 100 שקל מותר לך, זה לא הלכה למעשה רבותיי, אל תלמדו מפה, אבל יש כאלה שרצו להגיד שמותר לך 49% לקחת לך ו-51% לתת לארגון. אז יפה מאוד, עד שמגיע לעניים נשאר אולי שקל 90, ואז הוא בא, מה נעשה? לא היה הצלחה, לא היה הצלחה. אז מה השארת לאחרים? אתה רוצה להיות חכם? את הכסף כך ישר לעני. או רב שאתה סומך עליו כמו הרב חידה, ישר מביא לרב חידה. צדקה נקבעת בשתיים ומתחלקת בשלושה. איפה יש את זה היום? הוא בא אליך, מביא לך ניירות. הסכמות. כל ההסכמות האלה אפשר לעשות אותם בפוטושופ. איזה הסכמות? מאיפה? מי יודע? אתם יודעים שהיה אחד כזה, לא רוצה להגיד את איזה רב, שהיה אחד כזה שהיה בא לניו יורק כל הזמן בשם רב פלוני אלמוני, מקובל ידוע כאן בירושלים. כל הזמן היה בא כבר שנים מטרים בשמו. שנים! טוב? עכשיו הוא בא עוד הפעם לבית כנסת, והייתה שם איזה אחת שהיא מכירה את הרב ההוא מאוד מאוד טוב, כי זה משפחה שלהם, מחותנים. אבל רגע, אני אתקשר אליו, אני אשאל אותו, מה קורה עם הבחור הזה? התקשרה, אמרו, זה רשע כבר שנים מטרים בשם הרב, והרב בכלל לא אמר לו ולא ציווה ולא עלתה על ליבו. הכל לוקח בשם הרב פלוני אלמוני המקובל, שהוא שלח אותי, ואנשים נותנים, כי מכירים את השם של פלוני אלמוני, זייף להם שם כל מיני הסכמות, כל מיני זה, ולוקחים. אין אנשים פחד אלוקים, אין. הגמרא אומרת בסוף מסכת פאה, דף עין ג' וגם במסכת כתובות, סמך אי, הגמרא אומרת שם, כל מי שנוטל צדקה ולא צריך, מובטח לו שלא ייפטר מהעולם עד שימות ויצטרך. נו, מי שמצבד בתנו, מקפח שוקו, מסמא עיניו, עומר עני הוא עוור, שטום העין, כמו זה, שטום העין. אומר על עצמו, הוא לא יכול ללכת, הביא, לקח לביטוח לאומי, להוציא מהם כסף, הלך,
אומרת הגמרא לא ייפטר מהעולם עד שיבוא לידי כך. אמר על עצמו שהוא חיגר, יהיה חיגר. אמר על עצמו שהוא עיוור, יהיה עיוור. אז למה לא ללכת בדרך ישרה? במקומך יושיבוך, משלך יתנו לך, בשמך יקראו לך. אף אחד לא ייקח ממך שקל, ואף אחד לא יוסיף עליך שקל. הכסף הזה שהוא אסף בגזל היה צריך להגיע לו בכל מקרה. רק מהשמיים הוא אסף את זה במרמה. אז אם הוא היה חכם, היה מחכה, מעטפה היו מביאים לו ליד שלו. אם אתה רוצה להביא כסף לעניים, ישר תביא כסף, אתה ישר תן להם. אל תבוא ותחכה שיתנו, שהוא ייתן, שהוא ייתן. למה זה כל זה? אתה לא תדע, לא תדע אם בכלל הגיע או לא הגיע. תהיה חכם ישר לתת לעניים. או אם אתה מכיר רב שהוא נאמן עליך כמו שתי עדים. ולכן אם צדקה נקבית בשתיים, כל מי שבא לבד, יש מחלוקת האם זה נקרא עובר לפני עיוור. לפני עיוור לא תיתן מכשול. אמר לי איזה אחד בנוף איילון, באו איזה שתיים אצלו, על קביים, על קביים! באו לבית כנסת לבקש כסף! אני לא יכול לעבוד, אני מסכן, אני עבר תאונה, זה ניתוח בלתי הפיך, אף ניתוח לא יעזור, על קביים! כולם היו שם אנשים, שם אנשים טובים, אני נותן שם הרבה פעמים דרשות, פתחו את הכיס שלהם, נתנו לאנשים. היה אחד לא התפלל ערבית, התחילו להתפלל ערבית, היה אחד, התלמידים שלי שם, לא התפלל ערבית. אמר, אני התפלל במניין היותר מאוחר. שתי הפרנשים האלה, הנכים, יצאו בחוץ, הוציא את הקביים, זרק אותם לתוך הטרק, הוציא שם, היה לו שם גבס, אמר יאללה, לקח את זה, תמות נפשי, פלישתים, נכנסו לאוטו, צחקו כל הדרך אל הבנק. אני אומר, אז עכשיו אסור לבן אדם ללמוד מכאן, אז אני לא נותן צדקות לאף אחד. נו, ידענו אותך על זה שהיה לך ולא נתת. אלא מה? יש צדיקים אמיתיים, אנשים אמיתיים, צדיקים עניים, תלמידי חכמים, אתה תלך לרבנים שאתה סומך עליהם, תשאל אותם, הם יעבירו את הכסף. אבל ככה לתת דבר כזה, זה מסוכן. או יש כל מיני אנשים שהם באמת ירי שמיים, שיסודם בהררי קודש, שהם באמת מתעסקים בזה, בכל מיני ישיבות, בכל מיני גמחים, שבאמת אכפת להם מעם ישראל. וזה בדרך כלל תלמידי חכמים, כמו הרב חידה. שהוא היה מה, הרב חידה היה לו זמן להתחיל להיות גבאי. רק הוא ידע איזה מעלה גדולה יש לחלק צדקה, לאסוף צדקה ולחלק צדקה. בבא בתרא, דף ח', ט', י', י' א', י' ב', כל הגמרא שם מדברת על המעלה של הצדקה, של מי שאוסף צדקה, גדול המעשה יותר מן העושה, ומי שנותן צדקה. והגמרא אומרת, שאל בבא, מסכת עבודה זרה, שאל אותו, כלום אני איתך בעולם הבא? אחד התלמידים שאל את הרב שלו, אמר לו, איזה מעשה בא לידך? תגיד לי איזה מעשה של צדקות שעשית, ואני אראה לפי המעשה, אני אבחן אם אתה איתי בעולם הבא או לא. אמר לו, נתחלפו לי מעות של פורים במעות של צדקה. אז עלה לי כיס של כסף שלי אישית, וגם עלה לי כיס של כסף שאספתי את זה לעניים. והתחלפו לי, לא ידעתי מה שלי, מה של העניים. ושתי עסקים הבאתי לצדקה. אמר לו, אם ככה, מחלקך יהיה חלקי, מושבך יהיה מושבי. זה באמת מישהו ככה, מי שלא, ספק דאורייתא לחומרה, זה ספק דרבנן לכולה. אז יאללה, הוא מקל ולוקח את זה לעצמו. אחד אחר מה היה עושה? סופר, כמה כסף יש בכיס הזה? 100? כמה יש בזה? 200? אז את ה-200 אני נותן לצדקה, את ה-100 אני לוקח לי. ממה נפשך? אם ה-200 של הצדקה, זה חזר לצדקה. אם ה-200 שלי, אני מבטר 100 ומביא לצדקה. הוא לא עשה ככה, את שתי עסקים הביא לצדקה, כדי להניש את עצמו. איך אני לא שמתי לב לזה? איך אני, התחלפו לי המעות של הצדקה במעות של פורים. לכן, תראו כמה צריך לשים בזה זהירות. אתה נותן, תיתן לאנשים העגונים, תיתן לאנשים העניים שיודעים למי לחלק. אחר כך אמר, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. מה זה מה טוב הוא עליך יעקב? אלוהים זה אותיות אוהלים. אלוקים זה מידת הדין. כל מקום שכתוב אלוקים מידת הדין, זה דינה דמלכות הדינה, דינים. איך ממתקים את אלוקים? אוהלים. אוהלים ואלוהים זה אותם אותיות. אם אתה רוצה למתק את מידת הדין, שם, שב באוהלים. איזה אוהלים? אוהלי שם, אשתם יושב אוהלים. אוהל תורה שבכתב, אוהל תורה שבעל פה, מוסיוף, יזדים, בורוחוב, כל השכונה הזאת, שושנים לדוד, כף החיים, אור החיים, אור שמח, כולם פה שמחים. למה? יושבים לומדים תורה פיקודי השם ישרים מסמכי לב. אלוקים אותיות אוהלים, וזה מה שהוא אמר, מתון הוא אוהליך יעקב.
איזה יופי שאתה יכול עם האוהלים האלה למתק מידת הדין, כי מי שלומד מידת הדין, מי שלומד תורה, מידת הדין מתמתקת. הרב חידה כותב, מה טוב הוא עליך יעקב, כמה טוב שאת העולם הזה אתה עושה כמו אוהל הרי. מה זה? אנשים מתקשרים אליי עם שאלות, וואי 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 איזה שאלות. כל מיני הבית שלו כבר החמישי, שאלות על הבית החמישי. האם מהסחירות של הבית החמישי הוא צריך לעשר או לא צריך לעשר? באתי לבית החמישי צריך לעשר. אתה אומר לי מהסחירות של הבית, תבלט תעשר. לבית החמישי הוא שואל אם צריך לעשר או לא. יש אנשים שדפוסים בעולם הזה מאוד מאוד, ויהיה קשה להם מאוד מאוד לעזוב את העולם הזה. אוי ואבוי אם בן אדם יהיה לו קפדנות על העולם הזה. מה טוב הוא עליך? כמה טוב שאת העולם הזה אתה עושה כמו אוהל, אוהל הרי. עוד מעט חוזרים למעלה לפנטהאוס של הקדוש ברוך הוא. עוד פעם, עוד מעט עולים למעלה משכנותיך ישראל, שם המשכנות שלך. וכמה אדם צריך להבין, היום אתה כאן, מחר מי יודע? כמה אנשים הלכו לישון לא קמו? אנשים קפדנים על הכבוד שלהם, על גרוש הוא לא יוותר, מתקשר, אתה זוכר שאתה חייב לי? אנשים יקר להם מאוד העולם הזה, לא יודעים שימותו. הגמרא אומרת אפילו הקברן, כך מובא במדרש, קברן שקובר מתים לא יודע שהוא ימות, הוא לא מסתכל על זה בכלל שהוא ימות. כמה פעמים הייתם בלוויות לא עליכם? אנשים הולכים ללוויה, מסכן, מסכנים במשפחה, חוזרים הבית כמו כלום. היינו צריכים להיות בהיסטריה, עוד מעט אנחנו מתקרבים. כל יום שעובר, תראו איזה מהירות הימים עוברים, אוטוטו סליחות. הזמן עובר מהר מאוד, כי ציפור עפה באוויר, אומר המדרש. כל הזמן אנחנו מתקרבים עוד יום למוות, עוד יום למוות. אתה צריך להיות בהיסטריה. אוי ואבוי, עוד מעט הולכים. ולכן אם בן אדם שהוא באמת חכם, הוא יודע מה טוב הוא עליך, תהיה טוב. איך תהיה טוב? תסתכל על העולם כמו אוהל. הכל תעביר לשם. הכל מעבירים ללמעלה. כמו מבז המלך, דף יהודה א' מסכת בבא בתרא, שאסף אוצרות, פתח את כל האוצרות של המשפחה שלו, אסף, חילק לצדקה. אמרו לו, מה אתה עושה? אמר להם, אבותיי כנסו למטה ואני כונס למעלה, אבותיי כנסו לאחרים, אני כונס לעצמי. שמי שנותן צדקה, מי שעושה מעשים טובים, מי שלומד תורה, שומר לעצמו זכויות בעולם הבא. ולכן מה טוב הוא עליך יעקב, כמה טוב שאת העולם הזה אתה עושה הרי כמו אוהל, אבל עולם הבא מייחס לו חשיבות, משכן, משכנותיך ישראל, שם כל התורה, שם כל המצוות, שם אנחנו נזכה להאיר ולראות את התורה ואת המשיח במהרה בימינו אמן. רבותיי, מי שרוצה ספרים שלנו, אני יודע שהספרים נגמרו וברוך השם התפסנו הכל מחדש, שוט חלק א', ב', ג', ד' ושלוש ספרים על התורה וכל ה-15 דיסקים נמצא אצל אהרון בחוץ במחיר הקרן, בעזרת השם מקווה שתיהנו מהתורה הזאת. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבך חרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.